שלום לכם, היום אני הולך להדגים לכם את מגבר ה-Little Giant של חברת בלק הארט שקניתי לא מזמן. זהו מגבר 5 ואט מנורות קלאס A, אחד הטובים ששמעתי למחיר שלו, אם לא הכי טוב בעצם. טוב, אז מדובר במגבר 5 ואט עם טריודה שמעבירה אותו למצב 3 ואט. יש בו מכוונים של בס, מידל, טראבל וווליום, זה הכל בעצם. מגבר פשוט, לא יותר מדי, פשוט סאונד טוב וזהו. עכשיו אני הולך להדגים לכם אותו במצב הקלין של ה-3 ואט, אוקיי? אין בעיה, אחד קלין. נעלה קצת את הווליום. אוקיי, נעלה עוד קצת. אני בפיקאפ נק. פשוט תענוג לאוזניים. תראו, פשוט מגבר חזק, טוב, אין. טוב, אוברדרייב, אני מעלה את הווליום, אוברדרייב חזק, סטייל AC/DC, ממש משהו באנזו. הווליום פה לא עד הסוף, אני עכשיו אעלה אותו עד הסוף ונראה למה המגבר הזה מסוגל. להזכירכם, המצב הוא 3 ואט. הרצפה פה ממש רועדת, שתדעו לכם. בסי ממש. טוב, נעבור למצב ה5 ואט. נוריד את הווליום. נתחיל מווליום פשוט של קלין ונמשיך הלאה. צלול, ממש.
רוצים משהו קצת יותר מנורתי, אין בעיה, נעלה את הווליום. טוב, נעלה עוד קצת את הווליום, נראה מה הוא שווה במצב דרייב, קליל. אני על פיקאפ נק. אוקיי, זהו מצב 5 וואט. הווליום הוא קצת יותר מ-6, נעבור למצב ברידג'. להזכירכם, הווליום פה מאוד חזק, אז אל תצפו לאיכות יותר מדי טובה, כי המצלמה לא הכי טובה שבעולם. בכל זאת, תשמעו מה זה שווה. איזה ססטיין, משהו ממש מטורף. טוב, נעלה את הווליום עד הסוף. 5 וואט מנורות בווליום עד הסוף. כן, מגבר חזק, חלומי, טוב, פשוט, מקצועי לבית ולאולפן. אני מבסוט ממנו יותר ממה שצריך. פשוט מגבר לנגן ולהתאהב. ממליץ לכולכם, זהו הבלק הארט, ליטל ג'יינט. תהנו.